אנחנו ננצח את המלחמה המזדיינת הזאת, אל תדאגו. האם אתם מאושרים? כן. כן. אז מה גורם לכם להיות מאושרים? מילואים. כסף. מילואים. כסף של המילואים שלו. סתם. משפחה, חברים. החיים טובים. איזה אתגר חוויתם לאחרונה שככה הצלחתם לגבור עליו? מבחן באנגלית שעשיתי היום וגברתי עליו בהצלחה. אני חושב שהמלחמה הזאת גובה אתגר מכולם פה, אבל אנחנו עוברים את זה בסופו של דבר. איפה אתם מדמיינים את עצמכם בעוד 5 שנים מהיום? במיקונוס, עם כוס קוקוס ביד, ככה משהו נחמד. חכה, אני לא יודע מה אני אעשה שבוע הבא, אתה קובע איתי על עוד 5 שנים. אבל אני מניח שבמעגל חברים טוב, שנתקדם איפה שאנחנו זה, שיהיה לנו משפחה כבר, נגיע לשם מתישהו. בעזרת השם. אם עכשיו מגיע פיל ורוד ונותן לכם 3 משאלות, מה הם היו? קודם כל סוודר כזה, המשאלה הראשונה שלי. אני מתה. המשאלה השנייה, אתה יודע, שהמשפחה תהיה בריאה, שהחברים הקרובים יהיו בריאים, שהמלחמה הזאת תיגמר כבר. המשאלה השלישית שוטי. אני הכי חשוב שאני אהיה בריאים ובטוחים, ושכל החטופים יחזרו בשלום בעזרת השם. אמן. איזשהו טיפ ככה לאנשים שרוצים להיות מאושרים יותר? אל תוותרו לעצמכם, אם אתם חושבים על משהו, אל תיתנו לאחרים להפיל אתכם, תמשיכו במה שאתם חושבים, וככה תצליחו בסוף. הדשא של השכן לא תמיד ירוק יותר חברים, נסתכל על הצדדים החיובים בחיים שלנו והכל יהיה טוב. איזשהו מסר ככה לעם ישראל? אנחנו ננצח את המלחמה המזדיינת הזאת, אל תדאגו. מותר לפרסם את זה בכלל, ונהיה מאושרים ונהיה חזקים והכל יהיה בסדר בעזרת השם. תודה רבה.